בטרם נתחיל את טקס החופה והקידושין, מכובד אב החתן דוד וילדר לשאת כמה דברי ברכה. בשבח, בהודיה, בקדוש ברוך הוא, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. לפני כ-22 ומשהו שנים, זכינו להכניס בבריתו של אברהם אבינו ביום שישי ה' באייר את רפאל. וכאשר היינו צריכים להחליט מי יהיה הסנדק, הבחירה לא הייתה קשה. הימים האלו היו ימים קשים, יותר קשה אפילו ממה שאפשר לתאר. וקרה אז שהרבה מאוד אנשים חשובים שהיו מחפשים צדק, רודפי צדק, הפכו בעצמם להיות נרדפים. ואחד האנשים שעמד בהנהגת היישוב, שחיפש צדק וחיפש צדק והפך להיות נרדף בכל פינה ופינה, היה מורנו ורבנו הרב ליאור שליטה. וכשהגיע עת הברית, החלטנו שאנחנו רוצים שהוא יהיה הסנדק, כדי שהילד, התינוק, יוכל לשאוף ממנו קצת מקדושתו, וכשאנחנו נוכל לתת לו חיזוק, שידע שהוא לא עומד לבד. זה קשה מאוד לזכור בדיוק מה נאמר באירוע זה, אבל כדומני שלאחר טקס הברית אמרתי משהו לרב, שאני מאוד אשמח אם הוא יכול גם לקדש את רפאל בבוא הזמן. והנה ערך הנימול הפך להיות נער שלמד ולומד את דברי הרב בישיבת ניר קריית ארבע, ועכשיו אנחנו זוכים שגם כעת הרב יקדש אותו באפרת. הוא נכנס לברית מילה, לברית תורה וברית נישואין עם הרב ליאור, ואנחנו רוצים לקחת את ההזדמנות זאת להביע את, לא רק את הערכתנו ואהבתנו לרב, ואנחנו מברכים אותו שימשיך בכל כוחו וכל בריאותו להמשיך להנהיג את הציבור בהלכה ובתורה, באמונה ובכל ענייני ארץ ישראל. בעריכת חופה...